Wade looking. Pulls up. Osteze, כמו גדול. דוויין וייד. מה, פלייאוף כזה גדול, ראו לסדרה עם משחקים צמודים, לא היו יותר מדי כאלה חוץ מהמשחק השלישי, היום אנחנו מקבלים דרמה אדירה. תראה, על אדריאן גריפין, פשוט, אתה יודע, אין מה להגיד, באמת. כן, אבל אדריאן גריפין מנסה להוציא פה עבירת תוקף, אתה יודע, וייד עם המרצ'ולני סמוב, הוא מכניס את הראש שלו ואת הכדור לתוך החזה של המגן, בעצם ככה הוא יוצר לעצמו את המרווח לזרוק, כי הוא, שימו לב, הוא התקע את הכדור בתוך החזה של גריפין, וגריפין במקום להמשיך לשמור חזק, מקסימום לעשות עבירה בעצמו,